2, אל ראיס. תראה מה זה 2 נגד הכיוון, תראה. כל אחד כיוון אחר. זה לכיוון הזה, זה... הוא הלך לשם. אני יכול לעלות בזה, אתה רואה? תראה, אפשר לעלות. זה נמוך. לאן הם נוסעים אלה? רק במרכז פה, לא? לוקח שמאלה למעלה. לכיכר ההיא. בוא נעלה במספר 1 ונחזור במספר 1. רוצה? מה אתה אומר? בוא נעלה למעלה, נראה מה יש. מה הבא? יש מיליון תחנות. זה מסריט עכשיו. זה מסריט, לא לגעת על שום כפתור. מה אתה רוצה ממני? תסריט אותי. תפריט אותי זז. השרדנו אותך כבר. תסריט כבר, ינוסניק. עם הרכבת הזאת. וואלה. מספר 2. איפה חלפיניו, איפה? מה העניינים חלפיניו?